למכובדי וידידי השייח מואפק טריף, לאחיי ואחיותיי מהעדה הדרוזית, אני רוצה לברך אתכם בחג שמח, אבל הפעם את נבי שואב אנחנו חוגגים אחרת. אני מבקש מכם, כמו שאר העדות בישראל, לחגוג את החג בחיק המשפחה הגרעינית שלכם. מי כמוכם יודעים מהי משמעות החיים? הרי הבנים היקרים שלכם נפלו למען כך שנחיה יחד בארץ הזאת. אז אני מבקש מכם, שמרו על עצמכם, תחגגו את החג הפעם רק עם המשפחה הגרעינית, ובעזרת השם, אינשאללה, נראה ימים טובים יותר. חג שמח.